אוקיי, המטרה תהיה להתעסק בטורי פוריה, ואנחנו בדרך כלל כשאנחנו מדברים על טורי פוריה, הפעם אנחנו הולכים לדבר על טורי פוריה בהצגה טריגונומטרית ממשית, לא בהצגה מרוכבת. כלומר, אנחנו נייצג פונקציה שהיא תהיה פונקציה מחזורית, שהיא תהיה מוגדרת בקטע, ונגיד הפונקציה הזאת תהיה מחזורית 2L, ואנחנו נייצג את הפונקציה הזאת בצורה של הטור שאתם רואים פה בצד ימין, כאשר יש פה חצי A0, ועוד סכום של an קוסינוס n פאי x חלקי l ועוד bn סינוס n פאי x חלקי l, ואנחנו נראה איך מוצאים את המקדמים an, a0, an, bn, אלה המקדמים, מקדמי פוריה, וזה הטור שהוא טור פוריה, ששימו לב שפה כתוב שוויון, אבל האמת שבדרך כלל יהיה כתוב פה בערך שווה, כי הטור לא חייב להתכנס בכל נקודה, ובפרט הוא לא חייב להתכנס בכל נקודה לערך של הפונקציה. אנחנו נראה פונקציות, למשל תראו את הפונקציה הזאת שאתם רואים פה, שבנקודות האלה אומנם הפונקציה נמצאת כאן, אבל טור הפוריה התכנס לממוצע בין הערך בצד שמאל לערך בצד ימין של נקודות אי רציפות. בנקודות הרציפות בדרך כלל הטור יתכנס, אבל בנקודות אי רציפות של הפונקציה הרציפה למקוטעין הזאת, הטור פוריה יתכנס דווקא לסכום, לממוצע של הנקודה משמאל והנקודה מימין. אז הטור הזה לא חייב להיות פה שוויון, אלא יכול להיות בערך. טוב, אלה פה רק שמתי זהויות שימושיות בטורי פוריה, שהרבה פעמים מתעסקים עם אינטגרל של פונקציות, כי אתם, בוא נראה למה. כדי למצוא את המקדמים a0, an ו-bn, אנחנו משתמשים באינטגרלים. שימו לב, כדי למצוא את a0, זה יהיה 1 חלקי l, אינטגרל מ-l עד מינוס l של f של x dx. דרך אגב, מראים את זה בדרך, לפעמים, דרך שימוש במכפלה פנימית ואורתוגונליות, בכך שהבסיס של פוריה, שזה בסיס של סינוסים וקוסינוסים, הוא בסיס אורתוגונלי ומנרמלים אותו, וככה מוצאים את המקדמים. יש באלגברה ליניארית מה שנקרא מקדמי פוריה, שזה מכפלה פנימית בין v לוקטור שלנו כפול u, אלה המקדמים, אלה מקדמי פוריה, ומשתמשים במכפלה פנימית שהיא מכפלה בין פונקציות במקרים שלנו, אז מכפלה אינטגרבילית כזאת, ומנרמלים אותה, ו מכאן מגיע כל השימושים במה שאתם רואים כאן, המקדמים האלה שלא ברור מאיפה צץ פתאום אינטגרל וכו' וכו'. אוקיי, אז הנה לכם ה-A0, AN הוא גם דומה, רק שאנחנו כופלים את F של X בקוסינוס N פי X חלקי L, ו-BN זה כאילו החלק האי-זוגי, זה בגלל שסינוס ולכן אני קורא לו אי-זוגי, זה אותו דבר פשוט עם סינוס, ושימו לב שהנקודה של זוגיות ואי זוגיות תחזור על עצמה, כאשר קוסינוס, כדאי לזכור שהוא זוגי, וסינוס היא פונקציה אי זוגית. טוב לזכור גם שאינטגרל מנגיד L עד מינוס L של פונקציה זוגית, נגיד סינוס X, שווה ל-0, כן? זה אינטגרל בקטע סימטרי סביב נקודת הסימטריות של סינוס X, וזאת פונקציה אי זוגית, ולכן זה יהיה 0. כן, אם נעשה את זה ב... אז נגיד שהפונקציה סינוס נראית לנו בערך ככה, ופה היא נראית ככה. אז תסתכלו, השטח, החלק כאן זה החלק שלילי ביחס לחלק הזה, ולכן זה מתקזז. בעוד ששימו לב שקוסינוס היא פונקציה זוגית, ולכן נסתכל על האינטגרל, נגיד בקטע הזה, אז הוא שווה בדיוק לחלק המקביל או בצד השני. ולכן אינטגרל מ-L עד מינוס L של קוסינוס X יכול להיות כמו פעמיים אינטגרל מ-L עד 0 של קוסינוס X, כן? אתם רואים את הכפול 2 פה ואת ה-0 פה. זה עבור זוגית, וזה עבור אי זוגית. אוקיי? וככה אנחנו מוצאים את המקדמים. שימו לב שאם יש לי פונקציה שהיא זוגית, מה אתם יכולים לצפות? אתם יכולים לצפות שיהיו לה מקדמים זוגיים, ולא יהיו לה מקדמים אי זוגיים בטור פוריה. ואם יש לי פונקציה אי זוגית, אז יהיו לה מקדמים של סינוס, שהם מקדמים אי זוגיים ולא מקדמים זוגיים. כמובן שפונקציות מעורבות, יהיה להם גם סינוס וגם קוסינוס. אבל אם יש לי פונקציה זוגית,
אנחנו נוכל לומר שאפשר לפתח אותה בעזרת טור פוריה שהוא טור קוסינוסים, ואם יש לי פונקציה איזוגית אפשר לומר שאפשר לפתח אותה בעזרת טור פוריה, טור איזוגית אז זה טור סינוסים. אני מקווה שזה מספיק ברור. אוקיי. הנה פה אני מראה שזה לא חייב להתכנס, יש משפט שמגדיר את הטור פוריה, זה עבור פונקציה שהיא מחזורית, היא מחזור שני אל, אנחנו נמצאים בתחום הזה, an ו-bn נקראים המקדמים של פוריה, וככה אנחנו מייצגים את הפונקציה, והנה פה יש לנו בערך שווה, כי הטור לא חייב להתכנס, ואפילו לא ל-f. אוקיי. בואו נעשה דוגמה, טור פוריה של פונקציה שמוגדרת בקטע ממינוס 5 עד 5, והיא מוגדרת ממינוס 5 עד 0 עם 0, ומ-0 עד 5 עם 3, בואו נתחיל בלמצוא את המקדמי פוריה של טור פוריה של הפונקציה, של טור פוריה של הפונקציה, אז בואו נתחיל עם an, איך אמרנו מוצאים את an? an שווה ל-1 חלקי l, אינטגרל מ-l עד מינוס l, של f של x, קוסינוס n פאי x חלקי l dx. בואו נסיב את זה אצלנו, אז ה-l שלנו שווה 5, כן? כי אנחנו ממינוס 5 מינוס l עד l, אז ה-l שלנו שווה 5, אז הנה אתם רואים פה 5, אינטגרל מ-l עד מינוס l, של f של x, קוסינוס n פאי x חלקי l, וה-l הוא 5, dx נעשה את האינטגרל במקום f של x. שימו לב שבקטע הזה אין ממש משמעות, זה 0, ולכן נתייחס רק לקטע הזה. אז פה אנחנו מתייחסים רק לקטע הזה, בקטע הזה זה 3, ולכן נרשום פה 3, קוסינוס של n פאי x חלקי 5, dx, נעשה לזה אינטגרל ונקבל 1 חלקי n פאי סינוס n פאי x חלקי 5, נציב את שתי הנקודות ונקבל 0. שימו לב שסינוס n פאי x, סינוס של n פאי, כשאנחנו הולכים בסיבובים של פאי, אז תחשבו שנייה על סינוס, כן, סינוס מתנהגת בצורה הזאת, עם פה זה ראשית הצירים, ואם אנחנו מסתכלים על פאי, פאי נמצא כאן, ולכן כל מחזור שלו יהיה 0, ולכן פה קיבלנו 0, כי ה-n פאי הזה, כפול 5, זה יהיה גם מספר שלם, ייתן לנו 0. טוב, אז ה-an שלנו התאפסה. מה קורה עם ה-bn? bn זה עם הטור עם הסינוסים, 1 חלקי l, שזה 5 אצלנו, אינטגרל מ-l עד מינוס l, של f של x סינוס, ו... עכשיו שוב פעם נעשה אינטגרציה, נזכור שהתחום הזה הוא תחום מתאפס, כי ככה הגדירו ש-f של x 0 בתחום הזה, ועבור הקטע עם 3, נציב באינטגרל מ-5 עד 0, נעשה אינטגרציה ונקבל את הדבר הזה. שימו לב שקוסינוס n פאי זה שווה למינוס 1 בחזקת n באופן כללי, ולכן אתם רואים פה בתשובה את המינוס 1 בחזקת n הזה. אז זה 3, אתם רואים, חלקי 5, טוב, אני לא אכנס ממש לחישוב, אבל פעם אחת מציבים 5 ופעם אחת מציבים 0, כשמציבים 0 זה הופך להיות קוסינוס 0, קוסינוס 0 זה 1, וכשמציבים 5 זה בצורה הזאת, אז זה יהיה מינוס 1 בחזקת n, אני לא אכנס ממש לחישובים, בכל אופן זה יוצא דבר כזה, ועבור n זוגי החלק פה הופך להיות 1 פחות 1 זה 0, ולכן יש פה 0, ועבור n אי זוגי זה הדבר הזה. אוקיי, עבור a0, אתם זוכרים, a0 שווה ל-1 חלקי l, אינטגרל מ-l עד מינוס l, של f של x dx, ואם אנחנו מחשבים את זה, זה יוצא לנו מה שכתוב לנו פה בשמאל, ואנחנו מקבלים את 3. אז אם אנחנו מסתכלים על הפונקציה ומסרטטים אותה, זה הסרטוט שכתבתי פה. שוב פעם, בנקודות שהיא תהיה רציפה, אנחנו נקבל התכנסות של הטור נקודתית, כלומר הטור יהיה שווה לערך של הפונקציה, ובנקודות שיש אי רציפות, אתם רואים את הנקודות האלה שיש, שהפונקציה כאילו קופצת, אז הטור יתכנס לממוצע בין הערך של הפונקציה כאן לערך של הפונקציה כאן, אפשר לכתוב את זה גם בצורה הזאת, הגבול משמאל והגבול מימין, תעשו סכום, תחלקו לשתיים של הנקודת אי רציפות, זה יהיה הערך של הטור בנקודה הזאת. טוב, בואו נעשה עוד דוגמה, f של x שווה, רגע, וכתבתי את הטור איפשהו? טוב, לא כתבתי פה את הטור, אבל בסופו של דבר הטור יצא לנו f של x
שווה בערך לחצי a0 שמצאנו, ועוד סכום n שווה 1 עד אין סוף של an, זאת רק שאני לא טועה, כן, an קוסינוס n פאי x חלקי ה-l שלנו 5 פלוס bn סינוס n פאי x חלקי 5. שימו לב שגם בתוך ה-an יש קוסינוס, אתם רואים, גם בתוך חישוב ה-an יש קוסינוס, מכפילים בקוסינוס, וגם בטור עצמו יש עוד פעם מכפלה בקוסינוס. דבר דומה גורם עם b, קורה עם bn, אז אל תתבלבלו, גם בחישוב של bn משתמשים בקוסינוס, וגם בתור הטור עצמו מכפילים את bn בסינוס. רק שבחישוב של bn ושל an אנחנו כופלים את הקוסינוס ואת הסינוס בהתאם ב-f של x. טוב, בואו נעשה עוד תרגיל. f של x שווה x בריבוע, בקטע הזה f מחזורית 2 פאי. מחשבים את an, שימו לב שלחישוב של an, הפעם שימו לב מה קורה, אנחנו צריכים לחשב אינטגרל של x בריבוע קוסינוס n x. זה מה שיצטרך, אינטגרציה בחלקים, זה לא הכי פשוט, זה אפילו שני אינטגרציות בחלקים פה, יצא לנו 4 חלקי n בריבוע. bn, שוב פעם אנחנו נעשה את זה, יצא לנו שוב פעם x בריבוע סינוס nx dx, כדי לחשב את האינטגרל הזה שוב פעם צריך אינטגרציה בחלקים, אני חושב שזה יצא פעמיים, הם מקבלים את זה. תאמינו לי, זה לא ממש נעים האינטגרציות בחלקים האלה, לפחות לי. a0, יהיה לנו עוד פעם, 1 חלקי n אינטגרל הפעם של רק של f של x, ככה מחשבים את an, שזה יוצא לדבר הזה, שזה דווקא היה חישוב בסדר. ולכן, אם אנחנו מציבים פה את הכל, פה יש לנו את a0 פלוס 4, פה יש לנו את ה-an שלנו, פה יש לנו את ה-bn, כשהוצאנו גורם משותף ביחד החוצה, וקיבלנו את הטור הזה. שוב פעם, יש פה בערך שווה. עכשיו, לא תמיד קל לחשב את האינטגרציות בחלקים. תארו לכם, במקום x בריבוע, היה לי פה x ברביעית קוסינוס nx dx, כאינטגרל. תחשבו כמה אינטגרציות בחלקים נצטרך לעשות. אז יש דרך שאומרת את הדבר הבא, אם יש לי px פולינום מדרגה m ו-f פונקציה רציפה בקטע i, אז מה מתקיים לנו? שאינטגרל של הפולינום מדרגה m הזאת כפול ה-f של x dx, אוקיי? וזה יהיה לנו נוח, למה? כי תסתכלו למשל פה, מה שעשינו זה אתה. ה-an שלנו היה מה? x בריבוע, נכון? עשינו אינטגרל שם על x בריבוע, מה זה היה? קוסינוס, כמה היה? חלקי 2 פאי, נכון? אז יצא לנו nx. אז קוסינוס nx, dx. היינו צריכים לעשות את האינטגרל הזה. עכשיו, ה-x בריבוע אנחנו יכולים לרשום אותו לפי המשפט שזה אתה עשינו, כ-p. זה יהיה ה-p שיושב לנו פה. והקוסינוס nx זה יהיה ה-f של x, אוקיי? עכשיו, המשפט הזה נותן לנו דרך לחשב אינטגרלים כאלה בצורה קלה יותר. מה הדרך? שימו לב, זה שווה p, כלומר הפולינום שלנו, נגיד במקרה שלנו זה x בריבוע, כפול f1, שזה אומר האינטגרל הראשון, כלומר האינטגרל של קוסינוס nx זה סינוס nx חלקי n, מינוס הנגזרת הראשונה זה 2x כפול f2, שזה אומר האינטגרציה השנייה, זאת אומרת שהאינטגרל של זה, כלומר עושים אינטגרל פעמיים ל-fx, זה מינוס קוסינוס nx חלקי n בריבוע פלוס פיתגיים 2 כפול f שלישי, כלומר זה האינטגרציה 3 פעמים של f של x, זאת אומרת שזה האינטגרציה של הדבר הזה, זה סינוס מינוס סינוס nx חלקי n בשלישית הפעם, כל פעם ה-n מתארם, וזהו, כי אנחנו עושים פה, כן, שימו לב, מינוס 1 בחזקת m, אויש, חסר לי פה משהו, p נגזרת m-ית, f, m ועוד 1, אוקיי? האינטגרל ה-n ועוד 1 היא. הגענו פה, זאת הנגזרת ה-m-ית, זאת אומרת, זה סדר הפולינום שלנו מסדר 2, וזאת נגזרת השנייה, אז זהו, סיימנו. זאת אומרת, שאם נעשה פולינום לפי זה, אם נעשה את האינטגרל לפי זה, זה יצא לנו x בריבוע סינוס nx חלקי n מינוס 2x מינוס קוסינוס nx חלקי n בריבוע פלוס, לא פלוס, כן פלוס, 2 מינוס סינוס nx חלקי n בשלישית, וזהו, סיימנו את האינטגרל. הרבה יותר פשוט מאשר אינטגרציות בחלקים לדעתי.
אז אתם ראיתם את השיטה עכשיו של חישוב אינטגרלים כאשר זה פולינום כפול פונקציה, כמו שיש לנו פה. בואו נעשה דוגמה. אז בואו נחשב ל-fx שווה x בשלישית בקטע הזה, f e זוגית בעלת מחזור 2 פאי. שימו לב, כתוב ש-f e זוגית, אז מה זה אומר? שיהיה לנו טור שהוא יהיה טור של סינוסים, כן? כי עבור פונקציה e זוגית הטור הוא טור של סינוסים, ועבור פונקציה זוגית יהיה טור של קוסינוסים. טוב, אז הנה אתם כבר רואים, אם אנחנו מחשבים בכל זאת את an, שהוא החלקים של הקוסינוס, אנחנו מקבלים 0, מה שמתאים לנו לעובדה שהחלק של הקוסינוסים מתבטל, כי זאת פונקציה e זוגית, ולכן תהיה טור של סינוסים. ה-bn, שימו לב שקודם כל יש לנו x בשלישית כפול סינוס, אז זה x בשלישית זה פונקציה e זוגית, וסינוס זה פונקציה e זוגית, אז פונקציה e זוגית כפול פונקציה e זוגית זאת פונקציה זוגית, ולכן אנחנו יכולים להשתמש בעובדה שאינטגרל מ-L עד מינוס L של פונקציה זוגית, נגיד קוסינוס, שווה פעמיים אינטגרל מ-L עד 0 של פונקציה זוגית. אז פה אנחנו עושים את אותו דבר, מכפילים ב-2, הופכים את זה מפאי עד 0. שימו לב שפה מה שיש לנו רק, נעלה למעלה רגע, זה פונקציה e זוגית כפול פונקציה זוגית, זה יוצא פונקציה e זוגית. עכשיו, סביב 0. עכשיו, אינטגרל סימטרי על פונקציה e זוגית שווה ל-0. כן, שוב פעם, תחשבו על סינוס x, מה קורה לה? נגיד ככה. על קטע סימטרי סביב נקודת סימטריה, אז אנחנו מקבלים שפשוט זה מתאפס, האינטגרל. טוב, ולכן יצא לנו פה 0 דרך אגב. אוקיי, אז פה יצא לנו פונקציה זוגית, אפשר לעשות את הדבר הזה. עכשיו, במקום לחשב את האינטגרל הזה עם אינטגרציה לחלקים שוב ושוב ושוב, נעשה את השיטה שזה אתה אמר. עם הפולינום. פה יש לנו את הפולינום, פה זה ה-P שלנו, ופה זה ה-F של X שלנו. שימו לב שהפולינום P הוא מסדר 3. בואו נתחיל. אז קודם כל יש לנו את ה-P כפול אינטגרל ראשון, שימו לב שעכשיו זה מינוס, ואחרי זה יהיה לנו פלוס, ה-P tag, נגזרת של x בשלישית זה 3x בריבוע, כפול F2, זאת אומרת האינטגרציה השנייה, זה אינטגרל בעצם של הדבר הזה, ועוד נגזרת שלישית, מ-3x בריבוע זה הופך ל-6x, כפול עוד אינטגרציה לדבר הזה, פחות הנגזרת של 6x זה 6, כפול האינטגרציה של קוסינוס nx חלקי n בשלישית, זה הופך לסינוס nx חלקי n ברביעית, והגענו, גזרנו כסדר הפולינום, גזרנו 3 פעמים, ולכן סיימנו, והנה האינטגרל שלנו, הרבה יותר פשוט. עכשיו אנחנו מסדרים את הכל, שימו לב שסינוס, ברגע שנציב לו, אנחנו צריכים להציב פה את הנקודות, הנה, פאי ואפס, אז ברגע שנציב בסינוס פאי זה מתאפס, נכון? כי סינוס פאי n זה אפסים, וסינוס אפס n זה אפסים, ולכן עבור פאי ואפס הסינוסים מתגזזים, נשארנו רק עם הקוסינוסים, קוסינוס nx, תזכרו, n פאי זה שווה מינוס 1 בחזקת n, כדאי לזכור את הדבר הזה, ופה יש לנו עוד מינוס, ולכן זה מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, ופה מינוס 1 בחזקת n. בכל אופן, זה יוצא לנו התשובה של האינטגרל, וזה ה-bn שלנו. לכן, הפונקציה fx, אפשר לרשום שהיא בערך שווה לטור פוריה שלה, שהטור פוריה שלה an שווה אפסים, ובפרט a0, שזה פשוט כשאנחנו מציבים קוסינוס 0, נכון? דרך אגב, תדעו לכם ש-a0 זה פשוט an כש-n שווה 0, כן? אז בפרט פה. אז יש לנו רק את החלק של הסינוסים, והנה זה כאן, מה שחישבנו, זה הכל. פה רק מזכירים לנו שטור של פונקציה, של פונקציה אי זוגית מחזורית, זה טור סינוסים, וטור פוריה של פונקציה זוגית מחזורית היא טור קוסינוסים. אוקיי. אז זה היה התעסקות קצת בטורי פוריה, כמובן שזה לא כל התורה, זה רק התעסקות של הצגת פונקציה בעזרת טורי פוריה, טריגונומטרים, בוא נגיד את זה ככה, שהם לא בהצגה מרוכבת, אלא בהצגה ממשית. לא נכנסנו ממש לעומק עם הסברים על מרחב מכפלה פנימית ואורתוגונליות ובסיס שהוא מהווה בסיס לכל המרחב ואורתונורמליות ואיך הגענו לנוסחאות, אלא רק בהצגה של פונקציה מחזורית על ידי טור פוריה ו מקדמי פוריה, ואיך מחשבים את מקדמי פוריה האלה, וקצת טריקים אינטגרליים. תודה רבה לכם.
אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. קרדיט לאוניברסיטה הפתוחה, משם אני מתבסס, וזה הכל.